מה מצב בני אנוש? אתם יודעים, מי שעוקב אחריי, אני חושב שאני כבר כמה שנים חושב, לא כחושב, אני כמה שנים כבר מעלה סרטונים. מהעיר העתיקה עוד מ-2015, אני חושב. יש לי דרך אגב ערוץ יוטיוב, אתם יכולים לראות שם את הכל. בכל אופן, עברתי מסביבה של, איך אני קרא, זה מסביבת עסקים, בלי משפחות, שהיו שם רק אנשים מבוגרים, בעלי עסקים. עברתי פה לאזור שיש בו משפחות, שפה אוכלוסייה מאוד מאוד מגוונת. ולפעמים אתה שומע כל מיני דברים ורואה כל מיני דברים שבחיי שכחתי מזמן מהדברים האלה. נגיד, אתן לכם דוגמה. נסעתי בקו 7 באוטובוס, ואני פתאום מתיישבים לידי, נשבע לכם, רשי כאילו אני סבא וסבתא שלי בהם מתיישבים לידי. וסבא וסבתא שלי, זכרונם לברכה, נפטרו פה לפני מעל 20 שנה. מעל 30 שנה עולה אפילו. פתאום ישבתי לידם והרגשתי את הכל, אתם יודעים, את הקצב ואת הביגוד ואת הטבעות והציפורניים של האישה. אני יכול לספר על זה הרבה דברים. בקיצור, מה שעכשיו אני רציתי להגיד זה שלפעמים אנחנו מחנכים, או נראה לי, אני עדיין רווק, כן? ואין לי ילדים, אבל אני כל מה חושב, נגיד על חינוך ילדים. פתאום אני שומע פה איזה אימא אומרת לילד שלה, בשבת לא נוסעים על אופניים. אבל זאת אומרת, אימא, אני רוצה לנסוע על אופניים. אז אני אומרת לו, לא, בשבת לא נוסעים על אופניים. ובוא נאמר, זה חינוך. כל הורה מחנך את הילדים שלו, דברים שהוא מאמין בהם. בכל אופן, שהיא אמרה את זה, פתאום אמרתי, תראה מה זה, כאילו, איך אתה מטמיע בילד, איזשהו דבר שאתה מאמין בו. בשבת לא נוסעים באופניים. אין איזה, למה ככה בשבת לא נוסעים באופניים? הרבה פעמים, הילדים, פעם שמעתי, יש לשלמה ארצי איזשהו מכתב שהוא כתב על אמא מרשעת, שזה מי שכתב על כתבה, אני לא זוכר בדיוק מי כתב את מה, אבל בקצרה הדברים אומרים שהם קראו לאמא שלהם מרשעת בגלל שאמא שלהם אמרה להם, לחזור מוקדם הביתה, בשביל שהם יהיו בבית לפני החושך, ולכן שיעורים, והיא כעסה עליהם, ואמרה להם, אתם לא הולכים לחוג הזה, או עד שאתם לא מכינים שיעורי בית, או אתם לא תקבלו, אני יודע מה, דמי כיס, אם לא תעשו את זה, והם קראו לאמא שלה, אמא מרשעת. ואיך ששמעתי את האמא הזאת עכשיו, אומרת לילד שלה, לא נוסעים על אופנה בשבת, נזכרתי בכל המשפטים האלה, שאותו ילד, לא יודע מה יגדל להיות, מה יהיה, אבל הציווי הזה של אמא שלו, אני בטוח שישאר איתו הרבה זמן. למרות שעכשיו פתאום זה היה סתם, זה היה כאילו משהו ש... כאילו לא מייחסים לו חשיבות רבה. זהו, זה מדהים.